הרי זה נקודה באמת עמוקה קצת על מה שאתה שואל. בפשטות, הרי הגבורה זה מהמידות של הזה. והזה הוא תמיד יותר פנימי למלכות. אז אם יראת המלכות זה כפשוטו יראת העונש, אז יראת הגבורה זה השורש של יראת העונש. שיש, שהם... זה... הרי מכאן משתלשל שאנחנו, יש לנו יראת העונש. יראת העונש היא בעצם איזשהו גילוי חיצוני של יראת הרוממות. כשאדם עומד ומתפעל, או מתעורר מאוד מגדולת השם. שזה יראת הרוממות. עכשיו יש לזה לבוש והשתלשלות ליראת העונש. אז עירת הגבורה היא איפשהו צריכה להיות בין עירת הרוממות לעירת העונש. זה מידה ממוצעת. עירת הרוממות זה מהבינה. פשוט יש מהחוכמה והבינה ביחד. מה הבינה ביחד. יש בזה עוד דרגות, אבל בכלליות, הרי מה זה עירת העירה שבאה מהחוכמה והבינה? שאדם משיג בשכלו את גדולת השם, ואז הוא מתפעל מזה. והוא מרגיש שההרגשה של ריחוק, רחוק מרוב שהוא רואה את גדולת השם, וזה בדרך כלל בהשגה השכלית, כי זה לא שאנחנו, את הקדוש ברוך הוא, זה לא שאנחנו רואים שהוא מאוד מאוד גדול ואנחנו מפרקים ממנו, משיגים את הגדולה שלו, אז זה העירה שבאה, זה נקרא עירת הרוממות, שבאה ממקום רם וניסה. יש את המידה הכי פשוטה של העירה הזה, שאדם מפחד פשוט שלא יניש אותו בגיהנום, אז זה המלכות. אז הממוצע, הרעזה הוא ממוצע תמיד בין ההשגות השכליות לבין המידות הפשוטות של האדם. אז יראת הגבורה צריך להיות איזשהו ממוצע בין זה לזה. שאדם מתפאר, משיג את גדולת השם, אבל לא במדרגה של יראת הרוממות. כי למעשה, השש מידות של התפארת הן למעשה השגות. זה הרי ההתלבשות של נכון, הרי המוחין, המידה, מתלבשים בתוך המידות האלה. רק בלבוש. אז מה קרה בלבוש? משיגים משם, אבל לא בבהירות, ולא בהשגה שלמה, בהשגה חלקית. אז לכן כל דבר שנובע מהמידות של הזה, חסד, גבורה, תפארת, זה בעצם השגות הבינה, אבל במיעוט. אז ככה זה הכיוון ככה. באמת, צריך לדעת שכל המידות שמתגלים בסופו של דבר במלכות, השורש העליון שלהם זה בא באמת מהחוכמה, מהבינה. יש עוד יותר גבוה מהכתר, אבל פשטות. אז באמת, אני באמת צריך לראות את זה, איך עירת העונש היא השתלשלות של עירת הרוממות. כי זה חייב להיות.